שלום עליכם רבותיי, ברצוני לדבר כמה דברי תורה אודות פרשת השבוע שנקרא בשבת הבאה עלינו לטובה, פרשת קדושים. פרשת קדושים מתחילה קודם כל עם ציווי שקשה מאוד להבין. קדושים תהיו כי קדוש אני השם. השם דורש מעם ישראל להיות קדושים. ולמה? בגלל שהוא קדוש. ריבונו של עולם, אתה קדוש, זה ברור, אבל אנחנו רק, אתה השם, אתה אלוקים, כל יכול. אבל לדרוש מאיתנו מה שאצלך, אנחנו רק בני אדם. מה פירוש להיות קדוש? הפירוש להיות קדוש קודם כל, במושג כללי, לפי מה שכותב בעל העמק דבר הנציב, רבי נפתלי צבי יהודה ברלין, בספרו על התורה, העמק דבר, הוא כותב שקדוש זה הכוונה נבדל, שונה. דבר ברור. עם ישראל אין מה לעשות, אנחנו שונים משאר האומות. זה ברור קודם כל בזה שקיבלנו 613 מצוות ועוד 7 מצוות דרבנן, בו בזמן שהגויים קיבלו, שאר אומות העולם קיבלו רק 7 מצוות. אנחנו שונים או לא? בוודאי שאנחנו שונים. מה יש להבין כאן? אז אם אנחנו ניקח את זה כמובן הזה, שקדוש הכוונה נבדל, אז ברור ששמירת המצווה הזאת היא ברורה. תהיו נבדלים, תהיו שונים. אנחנו שונים מהאומות בזה שאסור לנו לאכול הרבה דברים שהם מותר להם. אסור לנו הרבה דברים בעניין טהרת המשפחה, דבר שמותר להם. וכן על זה הדרך. אז ברור שאנחנו שונים. אבל מה הכוונה של באמת אם נבוא להעמיק צריכים להבין מה זה להיות קדוש. אנחנו כל יום אומרים 3 פעמים ביום, בשחרית, מנחה וערבית בימי חול, אתה קדוש, כמובן גם כן בשבת, אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללו חסלע. אתה קדוש, השם קדוש, כי הוא נבדל מכולם. ושמך קדוש, השם שלו, ודאי שזה קדוש. אנחנו לא מבינים מה התוכן של האמירה הזאת, אבל אנחנו יודעים ששמו זה קדוש. אבל וקדושים בכל יום יהללו חסלע, כלומר אנחנו בני אדם, עם ישראל, קדושים, יהללו חסלע. איך אפשר להבין מה פירוש להיות קדושים? אמנם הסברנו שזה מראה שאנחנו נבדלים משאר האומות. הבנו ראה שלא בחינם שונאים אותנו בעולם. האנטישמיות הולכת ומתגברת, וכל הטענה שלהם שאנחנו שונים. אפילו לפני כמה ימים שמענו שיש אפילו קבוצה גדולה מאוד באמריקה של אנטישמים ממש כמו הנאצים בזמנו של היטלר. ומהי הדרישה שלהם? שכל היהודים צריכים לצאת מאמריקה או מכל מקום וללכת לישראל, זה הכל. נו, אולי זה מה שהתכוונו הנביאים, אבל בינתיים הסיבה שהם אומרים את זה זה בגלל השנאה הזאת שרוכש העולם כולו נגד עם ישראל. ולמה? כי אנחנו שונים. אין הסבר אחר. הם מנסים להמציא כל מיני תירוצים אחרים לשנאה הזאת, אבל למעשה ההסבר היחיד הוא שאדם באופן טבעי אינו סובל אדם אחר שהוא שונה ממנו. אם זה שונה בדרכים שלו, בציוויים שלו, בתורה שלו, וכן על זה הדרך. אז הבנו את המושג הזה של קדושה, דהיינו היבדלות. אבל יש יותר מזה. בפרשת קדושים אנחנו רואים שיש כל כך הרבה מצוות שמדברים בעיקר בין אדם לחברו. כמו למשל, לא תגנובו, לא לגנוב, לא תכחשו, ולא תשקרו איש בעמיתו. ועוד הרבה הרבה פסוקים כאלה ש אומרים לנו שאנחנו צריכים להיזהר, להיות הגונים, להיות
אנשים טובים, ולכאורה כנראה שזה הפירוש להיות קדוש. כמובן יש מושגים שונים בעניין של קדושה. יש מושגים שונים. אבל יש מושג עליון, ויש מושג פחות עליון, ויש מושג נחות. אבל כל זה קשור לקדושה. אסביר את דבריי לפי אחד המפרשים הגדולים. בפרשה שלנו כתוב שלושה פסוקים, שכל פסוק מסתיים במילים אני השם אלוקיכם. כתוב למשל, הפסוק הראשון בפרשה, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם. פסוק אחר, בקרבת מקום, לפסוק הראשון, איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותיי תשמורו, אני השם אלוקיכם. המצווה לשמור שבת, וגם כן לשמור על כבוד ויראת ההורים. ואז, אני השם אלוקיכם. פסוק שלישי. פסוק שלישי, מה כתוב? אל תפנו אל האלילים, ולא הם מסכה לא תעשו לכם, אני השם אלוקיכם. עבודה זרה. אל תעבדו עבודה זרה, אני השם אלוקיכם. מה הולך כאן? ניתן להבין שמדובר כאן בשלושה סוגים של יהודים, שעליהם גם כן יש עניין של קדושה, אם במידה גדולה, ואם במידה מועטת, זעומה. המידה הגדולה, היא הפסוק הראשון, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. רבי ישראל סלנטר אומר, אם תעשה מה שכתוב בפרשה הזאת, אתה קדוש. אתה לא גונב, אתה משתדל לשים לב שלא תהיה שום גניבה מצדך, שאתה לא משקר באף דבר, אז אתה קדוש, זה נקרא קדוש. וכן כל המצוות המובאות בתורה בפרשה הזאת. אם אדם מקיים אותם כדת וכדין, אבל בגלל שהתורה מצווה אותנו, לא בגלל איזשהו אינסטינקט, לא בגלל איזשהו דברים שקשורים לטבע של האדם, אלא רק בגלל שהתורה דורשת, אז אתה קדוש. אתן לכם דוגמה. גם באומות העולם תמצא אנשים הרבה הרבה מאוד הגונים, אז הם קדושים? כתוב, וקדושים בכל יום זה עם ישראל. מה נעשה? שכך כתוב. אבל אומות העולם הם אינם נחשבים לגויים, אלה לקדושים, למרות שהם מקיימים הרבה מצוות מהסוג הזה, לא גונבים, לא משקרים, לא, והם מכבדים הרבה את ההורים שלהם. אני זוכר שהערבים כיבדו את ההורים שלהם בצורה שקשה אפילו ליהודי לכבד. אבל זה רק בגלל שזה הטבע האישי של כל אדם ואדם. יש אדם שהוא קשה לב, אז הוא לא כל כך אכפת לו בעניין כיבוד הורים. אבל יש אדם שהוא מכבד את ההורים שלו מתוך הרגשה שזה חובתו הגדולה, כי הם הביאו אותו לעולם הזה. אבל עם ישראל אינו מצווה לכבד את ההורים ולהירא מהם בגלל שזה האינסטינקט הטבעי שלנו. זה כל אדם יש לו. מי לא יכבד את ההורים שלו? לכן התורה אומרת כאן, איש אמו ואביו תיראו, לא כתוב תכבדו, כמו שכתוב בעשרת הדיברות, כבד את אביך ואת אמך. כאן כתוב איש אמו ואביו תיראו, יראה. מה היראה? זה לא נקרא פחד. יראה זה סוג של כבוד שבא מתוך הרתעה טבעית, זה נכון, אבל ההורים אמרו, חייב לקיים. הרמב״ם כותב שאיך מקיימים את המצווה של תיראו, לירא אותם, בכך שאתה למשל לא יושב במקומו בכיסא הקבוע של אביו, שלא יושב עליו, או למשל שלא יסתור את דבריו, ושלא יזלזל בו. כל זה בא מתכוח המצווה הזאת של איש אמו ואביו תיראו. אבל כיבוד אב ואם לא הובאה כאן, כתוב בעשרת הדיברות. אבל כבוד שאתה אדם רוכש להורים שלו, זה דבר שהוא טבעי. אם כן יכול אדם להגיד, נו,
אני עשיתי כל מה שאני יכול, נתתי להם לאכול, נתתי להם הכל, כל מה שהלבשתי אותם, עשיתי הכל בשביל ההורים. ועכשיו אני יכול להרשות לעצמי קצת לזלזל אולי. לכן התורה באה ואומרת, איש אמו ואביו תיראו, חלילה לזלזל בהורים. אבל עוד פעם, למה? לא בגלל הנגיעה הטבעית, אלא בגלל שהתורה דורשת מאיתנו לכבד את ההורים ולהיראה אותם. יראה זה דבר שהוא קצת יותר דרוש בו התגברות על הטבע. אבל כבוד זה יכול להיות הטבע הרגיל, כמו שהגמרא מספרת במסכת קידושין על גוי מפורסם שקוראים לו דמה בן נתינה. והאדון הזה הוא היה אלוף בעניין כיבוד אב ואם שלו. שהגמרא מספרת שהוא הפסיד ממון גדול שהציעו לו החכמים של היהודים. אם הוא יכול להביא להם את הסחורה, את האבן, המרגלית שהם היו צריכים, והוא מצא שהמרגלית הזאת היא תחת הכרית של אביו, ואביו ישן, והוא בשום אופן לא יהיה מוכן להעיר את אביו. אז הגמרא מביאה את זה כדוגמה של כיבוד אב ואם כמו שצריך. אז השאלה נשאלת, עם ישראל שקיבל את התורה צריכים אנחנו לקחת דוגמה מגוי שלא קיבל את התורה בעניין כיבוד אב ואם? התשובה היא זאת. כשאנחנו מקיימים את המצווה כבד את אביך או איש אמו ואביו תיראו, זה מצד העובדה, לא בגלל התוואים שלנו, אלא בגלל שהתורה דורשת. הגוי הזה הוא עשה את זה כי היה מנומס, קיבל חינוך טוב, והוא מכבד את הוריו, לא בגלל המסורת או לא בגלל שהאלוקים דרש ממנו, זה דבר שהוא טבעי אצלו. אתן לכם דוגמה אחרת. כתוב בתורה, לא תרצח. בעשרת הדיברות. לא תרצח? מה, אנחנו עם? עם ישראל צריך את זה בעשרת הדיברות? תשים את הציווי הזה באיזה מקום, באיזה שוליים. עם ישראל אינו רוצח. אנחנו לא יכולים לרצוח. נכון שבימינו יש ככה וככה. אבל בדרך כלל יהודי אינו רוצח. אם כן, למה דווקא הבאת לי את המצווה הזאת בעשרת הדיברות, מקום הכי חשוב, כדי שתדע שהסיבה שאנחנו לא רוצחים, זה לא בגלל שאנחנו רחמנים, זה לא בגלל שהמניע הטבעי שלנו זה לא לרצוח, אלא בגלל שהתורה דרשה מאיתנו שלא לרצוח. ואז אנחנו מקבלים שכר על דבר שהוא ממילא מובן מאליו, שאנחנו לא צריכים לתרוח על זה. עכשיו, נחזור למה שאמרנו. ישנם שלוש דרגות בקדושה של היהודי. הדרגה הגדולה ביותר היא הפסוק הראשון. קדושים תהיו כי קדוש אני. אם אתה קדוש על ידי שאתה מקיים את כל המצוות מצד הקדושה שלך, אז ודאי שאני השם אלוקיכם. השם אומר, אני, אתה שלי ואני שלך. הדרגה נחותה יותר, אבל בדרגה שנייה ובינונית, זה איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותיי תשמורו. יהודי שירא את ההורים שלו, מקיים את זה, כיבוד ההורים והכל, מתוך מסורת. וגם כן שומר שבת, בגלל שהוא אוהב לשמור שבת, הוא אוכל טוב, מענג את השבת, בגלל שזה מסורת אצלו במשפחה, לעשות קידוש וכו' וכו'. אז השם אומר, זה לא הקדושה הגדולה, אבל אני השם אלוקיכם. גם כן זה קדושה. היהודי השלישי, זה הכי גרוע. התורה אומרת, אל תפנו אל האלילים ואלוהי מסכה לא תעשה לך. אני השם אלוקיכם. השם אומר, אפילו יהודי שלא מקיים מצוות, רק לא הולך לעבודה זרה. זאת אומרת, לא הולך לדתות אחרות, אלא נשאר בזהות היהודית שלו ושומר עליה כמו שצריך. אני השם אלוקיכם. ודאי שצריך לתת את הדין על כל דבר שלא עושים. אבל לפחות יש דרגה ויש תקווה לכל יהודי. ולכן נאמר כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. למה? כי כל אחד לפי דרגתו, אחרי שהוא נתן את הדין ואחרי כל הגלגולים וכל מה שצריך, אז אחרי גיהנום למשל, אז הוא מוצא את חלקו בעולם העליון. ובלבד ששמר על דתו בבחינת הזהות שלו. אני יודע שיש
כתוב בספר החסיד יעבץ, שהוא היה בזמן הגירוש מספרד לפני 500 שנה. הוא כותב בספרו שהיו יהודים שלא שמרו כלום מן התורה, שאיבדו את היהדות שלהם בלבחי, חילונים גמורים. כשבאה האינקוויזיציה ודרשה מהם להתנצר או למות בשריפה, הם בחרו למות מאשר להתנצר. זה קצת מבהיל את הרעיון. אתה ויתרת על כל המצוות שבתורה, מה אכפת לך תעבור לדת אחרת? זה לא היהודי. אפילו בימינו יש יהודים כל כך שלא שומרים כלום, חילונים גמורים, והם אפילו שונאים תלמידי חכמים, שונאים מי שלומד תורה וכו'. אבל תגיד להם לעבור לדת אחרת, הם לא מוכנים, בכל מחיר. אז על זה אומר הכתוב, גם כן אני השם אלוקיכם. בבוא הזמן, אתם שלי בכל אופן, בין עולם הבא, יהיה מה שיהיה. וזה הדבר שאנחנו לומדים בעניין הזה שבפסוק הראשון של פרשת קדושים. רק צריך לדעת שהיהודי הוא תחת החובה להתגבר. אם אדם מתגבר על טבעו כדי לעשות טוב, נגיד לפי הטבע לא יוצא לו לעשות, אבל הוא מתגבר על זה ועושה, זה כבר קדושה. רק צריכים לשמור בראש שבעצם קדושה זה עניין של דרגות. יש דרגה של קדושה גדולה ויש דרגה של קדושה קטנה. עצם היהודי כשנולד יהודי הוא כבר קדוש. למה? כי עושים לו ברית מילה. עשה ברית מילה הוא כבר נחשב קדוש. לכן אי אפשר ליהודי לוותר לפחות על הדברים היסודיים ביותר שביהדות. אם אפשר גם שבת. ודאי לא לעלות לעבוד עבודה זרה. ולא להיות אפיקורוס. זה ברור. אבל זה כבר יביא אותנו ללימוד הרבה יותר ארוך. אז נסתפק בזה ונאמר לכם שבת שלום רבותיי, שתהיו בריאים. וכמו שאנחנו אומרים במימונה, תרוויחו ותצליחו בעזרת השם.